את יכולה לבד, נכון. זה ככה. הנה, אבא מוסיף עוד קמח. קדימה, תערבבי. אנחנו עושים פנקייק, מיקה. נכון, פנקייק. לערבב. היא רעבה. את רעבה, אני יודע. בואי, תערבבי. אבא. אבא יערבב? מיקה תפקח? זה עוד מעט, מותק. מה להביא לך? מה את רוצה? זה? לא, זה פיץ. זה. ראית את תשאי בסופר? זה כפית גדול. זה פיץ גדול. נכון, את רוצה גם את? זה כפית גדול. יפה, מיקה. שלום. שלום. הנה, ככה עושים? כן. לא ככה! אז איך? ככה. ככה? שמח! שמח! צריך לטום? לא, את רוצה לטום את המוצר המוגמר. נכון, עכשיו, את יודעת מה, יש לנו הרבה חלב, אז נעשה הרבה פנקייק. לא, לא, לא! זהו, רגע, צריך עוד לערבב. לא צריך הרבה פנקייק. עם ברירה, יש הרבה חלב. נכון. אפשר להשאיר אותו לקפה. ולערבב. אפשר לעשות שוקו. לא, אבא יאכל, הבנתי. את יכולה, ושמח. שמח. שמח. אבי. שמח. אבא. מה יפה? ודי? לא, עוד לא מותק, עוד לא. רגע, רואה, צריך שזה יהיה אחיד. נוסיף עוד טיפה חלב. ולהמשיך. ולהמשיך, לא לקפוץ. לא לקפוץ. להמשיך. למה? כי אנחנו צריכים שתהיה, את רואה, יש פה גושים, תסתכלי. את רואה, יש פה גושים, ואנחנו לא רוצים שיהיו גושים. את רוצה לטעום? כן. בבקשה. די. כל הכבוד למיקה. כל הכבוד. עוד פעם לטעום? זהו. מה, לקחת יותר מדי? יאללה. עכשיו נכין את הפנקייק. בסדר? לא שלי. לא, רגע, עכשיו נכין את זה. בואי. רגע, זהו. קחי בבקשה, תן לנגב. עכשיו אנחנו נכין את הפנקייק. גם אבא צריך? יאללה. אין בעד מה. בואי נכין את הפנקייק. רגע. את רואה? אחרי שסיימנו. בואי נשים עוד קצת סוכר. לא צריך. אפשר. זה אחר כך. את רוצה גם, אבל אחר כך, לא עכשיו. רגע, מותק, רגע. תערבבי עוד קצת בבקשה. תערבבי. לא, בלי זה, עוד מעט. חצי שנייה.
מיקה, אני צריך שתערבבי. תערבבי. זה אחר כך. רגע. אבא, לא. אני יודע שאת אוהבת את זה, אבל רגע. שני. כן, לערבב. לערבב, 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 לערבב. כן, ככה. עושים ככה, נכון מאוד. זהו. זהו. עכשיו, מחממים, את רואה? מחממים מחבת. אבא, אמת זה תמה. רגע, אנחנו צריכים לעשות את הפנקק. פנקק? כן. למה? למה אנחנו צריכים לעשות פנקק? כי אמא נכון מאוד. אמא רעבה וצריכים להכין לה פנקק. נכון? נכון, ניסה גם. את רוצה גם להכין פנקק? בסדר. את רוצה גם לשים על זה סוכריות? כן. אז רגע. רגע. בואי. רגע. רגע. הנה, רגע. את רואה? וואו. יש לנו המון פנקק. רגע. חכי. רגע. אני יודע. חכי רגע. כמו אמא שלי. רגע. אבא, רגע, יפה שלי, תיזהרי. זה. לא, זה לא צריך, פסטה לא הולכת עם זה. רגע. תהיי מוכנה, כי עוד מעט את צריכה לשים. רגע. ראיתי. רגע, מותק, רגע. לא, זה לא צריך. אין לך סבלנות, אה? הנה, מיקה, תראי מה אבא עושה. אמה, תראי. למה? ניסה גם. בסדר, רגע. את רואה? כן. תסתכלי. עכשיו יהיה בועות. רגע. למה אמא? תדעתי פה. תראי. חובות. יהיה בועות פה למעלה, ואז זה אומר שהפנקק מוכן. ניסה גם. את רוצה גם מה? לשים גם? רגע, חכי. עשיתי. הנה זה. את רואה? זה לא מוכן. הנה, תראי. מיקה, תראי איך אבא הופך את זה. וואי. ראית? תסתכלי. מיקה, תראי. מיקה, תראי. וואו. עכשיו אנחנו נעשה פנקק ומיקה תשים סוכריות. מוכנה? רגע. או שתשימי עכשיו. רגע, הנה, עכשיו אבא ישים פנקק. אבא. מה מותק? הנה, בואי תשימי סוכריות. בואי. לא. פה. טוב. יפה, זהו. טוב. תודה. אבא. עוד. וואו. תראי עכשיו, עושים ככה. תודה יפה שלי. תראי, עושים ככה. והופכים. מה עושה? פנקק. בגלל שאנחנו הטבחים, מותר לנו לטעום. מיקה, מה? בגלל שאנחנו טבחים, מותר לנו לטעום.
לא, לא, זה תואמים, זה פנקק מוכן. למה? זה פנקק מוכן.